שבת שלום. פרשתנו אנחנו קוראים על הסיפור של האספסוף שטבעו לאכול בשר. צעקו ויאכלנו בשר. הסיפור מסתיים באסון של קברות התאווה. בסיפור הזה, כאשר האספסוף ובעקבותם גם בני ישראל מדברים על משה שהתפריט שלהם מהמן הוא שעמם, לא מספיק מגוון, לא מתאים להם, לא טעים להם. משה למעשה נשבר, כמעט כולם, כל המפרשים מצביעים בצורה שלהם על משבר של מנהיגות כאן. ומשה אומר, האנוכי ראיתי את העם הזה, הוא כבר לא יכול יותר. והפתרון שהקדוש ברוך הוא אומר, טוב, אתה לא יכול יותר, אסוף לי 70 איש מזקני ישראל, שאתה יודע שהם זקנה ושוטרה. ותלתי עליהם מן הרוח. הפתרון הזה, לכאורה, דומה למה שאנחנו קוראים בפרשת יתרו, שגם שם יש סוג של בעיה של עומס יתר על משה, והפתרון שמציע לו יתרו הוא לפזר סמכויות, להרחיב את מערכת המשפט, ושיקל על משה. ולמעשה, כאן מסתיים הדמיון. המקרים שונים מאוד, כמעט לחלוטין. במקרה של יתרו, קודם כל משה מצידו, לא מרגיש את העומס. הוא יושב שם ושופט את העם מבוקר עד ערב, ולא מתלונן. לא רואה שיש איזה בעיה או איזה משהו שימנע ממנו לעשות, לדון בכל המקרים. יתרו אומר, יהיה פה אלפי אלפי תיקים, לא תוכל לטפל בכולם, צריכים למצוא, לבנות מערכת שתטפל בה, ואתה רק תטפל במקרים הקשים. ומשה בסופו של דבר מאמץ את העצה. ולמעשה, אם זה נגמר הסיפור, כלומר שאנחנו לא שומעים לאורך כל השנים של יציאת מצרים של הנסיעה במדבר 40 שנה עם כל הבעיות שהיו שם, אבל לא שומעים הבעיה של עומס יתר על משה מבחינת לדון את העם, כי העצה שיתרו נתן הייתה עצה טובה, ישמעו אותה, ועם זה העניין עלה פתרונו. לעומת זאת, כמו שכבר אמרנו בקברות התאווה, ההפך, הרוח נעצלה על שירים זקנים, מעשה גלשה מהם מעבר לשמים הזקנים, אלדד ומידד מתנבאים בתוך המחנה, יהושע נבהל, רץ למשה, ובסופו של דבר, מה שהתחיל כאילו ההבטחה מהקדוש ברוך הוא שאם רוצים בשר ניתן להם בשר, הופך לאסון שהבשר עודנו בין שיניהם והם מתים. העניין הזה, השוני בין שני המקרים האלו, לדעתי, לעניות דעתי, מהווה דוגמה נוספת לאמירה של הגמרא שהיא כל כך ידועה וכל כך מפורסמת וכל כך נכונה, שחכם עדיף מנביא. כי העצה של יתרו הייתה עצה של חכם. הוא לא היה נביא, אפילו לא היה יהודי. הוא למעשה נתן פתרון הלכתי, הרי יש הלכות סנהדרין, הלכות שמסבירים לנו, הלכות שמסבירים לנו איך להקים בתי דינים, מה הסמכויות של כל בית דין, אם זה דין של בית דין של שלושה, בין 23, בבית דין הגדול, מה התכונות שנדרשות מהשופטים, שזה יתרו דווקא מפרט בצורה מאוד יפה, יראי אלוהים, שונאי בצע וכולי. ואילו בפתרון של בסוגיה של קברות התאווה, זה הכל עניין של רוחניות. משה לא יכול לסול בעול, ואז כנראה הקדוש ברוך הוא טוב, ניתן רוח לעוד אחרים והם יישאו בעול, ואז הדברים מתגלגלים בצורה שבסופו של דבר, כמו שאמרנו, הרוח מגיע לאנשים אחרים, אולי אפילו, לדעתי, אולי אפילו הגיע לפשוטי העם שלא ראויים לרוח,
זה גרם להם לטפל על האוכל, וכאמור הסתיים בקברות התאווה. הדברים האלו עולים יפה לדעתי עם ההערה והתובנה של הרב קוק על האמירה הזו, חכם עדיף מנביא. רב קוק אמר שהעניין הוא שהנביא ברוחו, כוחו יפה מאוד להתריע, לזעוק, לקרוא לחזור בתשובה, לתת לעם, לחייב אותם להתמודד עם השחיתות והקלקול בחברה, אבל לא כל כך לתת פתרונות. הפתרונות באים מההלכה, מהחכמים. חזל הם שלבטל את הגזל, קובעים את כל הכללים של, של מסחר, של מסע ומתן, של, של מחירה וקניין וכולי, כדי שנדע בדיוק איך להעביר רכוש אחד לשני בצורה נכונה ואיך, מה לא נחשב כצורה תקינה, וכן בכל שאר העניינים. ואנחנו רואים כאן בסיפור שלנו שהעניין של משה היה, שמשה רבנו כמובן הוא, כמו שהרמב״ם אומר ביסוד השביעי מ-13 יסודות שלו, מה שלפי המונים נקרא 13 עקרות האמונה, שמשה רבנו הוא נביא רק בשיתוף השם. למעשה ההשראה, הסוג של ההתקשרות שלו, הקשר שלו, איך נדבר על זה, איך נכנה את זה עם הקדוש ברוך הוא, שונה מכל נביא אחר. אבל בכל אופן, כאן מדובר כאן על ההנהגה שלו, של העם, שכאמור הקדוש ברוך הוא הבין שהכוונה היא שצריכים פשוט לתת עוד יותר רוח, ועודף הרוח הזה, כפי שתיארנו, הביא לתוצאה הלא טובה של הסיפור, ואולי זה המוסר הסקל של כל הסיפור. הרב סולובייצ'יק כינה פעם את היהדות, את היהודים, כבאנגלית הלכת קומיוניטי, חברה, קהילה, שמה שמאחד אותם, הוא מאחד אותם, ונותן להם את הזהות כקהילה נפרדת ועצמאית ומיוחדת, זה המסירות והציות להלכה. גם זה עניין של חכם עדיף מנביא. חכמינו בכל דור ודור פוסקים פסקי הלכה, דנים על פי המסורת ועל פי גם שיקול הדעת, וזה נותן לנו את הדרך, מראה לנו את הדרך שנלך בה. כוחה של הנביא להתריע מאוד קשה לנו היום. כולנו יודעים שהחברה שלנו זקוקה מאוד להתעוררות, לתוכחה. הלוואי שהרוח הזה תתחדש, אבל בכל מקרה הפתרון היותר מוצלח ומה שניתן ליישום בפועל לתקן את החברה בא מהלכה, ולכן חכם עדיף מנביא. שבת שלום ומבורך.